אומר שלא נורא. ועומר מצייר לי ציורים, עושה לי פרצופים, פותר לי תרגילים, וכשאני בוכה רוצה לשבור את הכלים, עומר מחבק אותי. אבל בשער מחכים לשני בנים, דוחפים לו רגל ונופל על הפנים, הלוואי שתיעלם, הם אומרים והוא סותם, מחזיק חזק בפנים. ורק כשהם הולכים, עומר נעמד, מנער את הבגדים, מרכיב את משקפיו, והדמעות זורמות עליו מעצב ובושה, ונהיה לו קצת רטוב, אז הוא פותח מטריה, ולוחש לאלוהים, אם אתה קיים, תעשה לי איזה נס, ותיקח אותי מכאן, ואולי שמעו אותו, את ילד מטריה, כי יום למחרת הוא לא הופיע בכיתה.